ראש מועצת עוספיה, וג'י כיוף. שמע, לפני שבוע כבר דיווחנו על הכניסה המערבית לעוספיה שמתחילים לפתח ולעבוד, ומה קרה? מה שקרה, אנחנו יחד עם מאץ הגשנו את כל התכנון ואת התקציב, ויש כבר קבלן זוכה, ומנורה נכנסה עם נושא החשמל, ועל מנת גם לעשות מדרכות אחר כך מאץ. אבל פתאום בא רטג ואומר, תשמע, התאורה הזו מפריעה לחיות. אז אני לא יודע אם לצחוק או לבכות. הרי לכביש הזה נהרגו 7 אנשים. הרי זה לא מעניין אף אחד. אז מה, זה בסדר גמור, אנחנו, מה זה החיות? החיות הם שלנו, והעצים שלנו, והאדמות שלנו, ואנחנו גרים פה, ואנחנו שומרים כאן. אז מה? ובאיזשהו מקום זה מעליב, כשאתה בא, שם את חיי האדם ליד, שזה מפריע לחזירים. כן, מי פנה לזה? הפארק הלאומי, שמורות הטבע? שמורות הרט"ג, רשות טבע וגנים. הם טענו שזה רק מפריע לחיות. כן, זה התאורה מפריעה לחיות. אז באיזשהו מקום... איזה חיות היא מפריעה בדיוק? החיות, החיות כאן, חזירים וכל מיני חיות שיש פה. אני לא מזלזל בזה, אבל רק רגע, אבל אל תזלזל בי. אל תזלזל בחיים שלי. אל תזלזל בהיותי פה בן אדם שרוצה לחיות. ואל תזלזל בזה שאני אין לי שירות ואין לי תאורה ואין לי כביש. ואל תזלזל בהיותי כאן בעל הבית. אז באיזה זכות הדברים האלה נעשים? אני חושב שזה דבר הגיע, החוצפה הזו היא חוצפה ממש הגיעו מים עד נפש. אי אפשר עוד לקבל את הדברים האלה בהבנה. מי שרוצה לפתח, ואני אמרתי, אתם צריכים לראות בנו כעיניים של הכרמל, אבל אל תחשדו בעיניים האלה. הם כל הזמן חושדים בעיניים שלנו. בשאילתה לשר לאיכות הסביבה גלעד ארדן, קיבלת תשובה, אנחנו פנינו ושאלנו את השאלות האלה. קודם כל, זו הזדמנות להגיד לפורטל הכרמל תודה על זה שבעקבות ההופעה שלנו בתקשורת הארצית ובעקבות הפנייה שלי אליך, אתה העברת איזה שאלתה לשר, השר העביר לי אס-אמס וכתב לי שאתמול בשעה 7:15 בבוקר הוא כתב לי שאני סוחר שכתב לי בוקר טוב. אנחנו מנסים לפתור את הבעיה הזו כמה שיותר מהר. בוא נקרא לך בדיוק מה שכותב השר, ואני מקווה שבעצם זה מה שיהיה. ואני מחכה שעד מחר, נראה מה מחר. השר כותב, בוקר טוב, אני מקווה שנצליח לפתור את הבעיה, אני עובד על זה גלעד ארדן. אז אני מקווה שהדברים ייפתרו. טוב, ווג'י, אני חייב להתייחס רגע, גם כשפרסמנו את הידיעה, היה כל מיני התקפות על ווג'י כיוף, כאילו כשאתה לא עושה טובה, זה יתקבל בגלל השריפה בכרמל, אבל בתכלס, אם אתה לא היית רוצה את זה, זה לא היה קורה, ואתה נלחם שזה יהיה. בוא נגיד לך משהו. לכל האנשים שמנסים דרך הכתבות להעלות כל מיני הערות, הם צריכים לדעת איפה לפני שנה וחצי היו. כמה מים היה זורם בצנרת של עוספיה, וכמה זבל היה נערם בכבישים של עוספיה, וכמה מערכות חינוך חיכו לנייר טואלט, וכמה עובדים לא קיבלו משכורות, וכמה הכפר היה נקי, שיזכרו, וכמה היו אומרים רק תביא לנו תאורה לנמסיל, וכמה שהריחות של הביוב היו. אז אני אנא מהם, אנחנו בסך הכל, אני נכנסתי לחרבי, לא ל... אז אני ידעתי למה שאני נכנס, ואני אומר לך, אנחנו נפגוש אותם אנשים בצומת שבעוד 2.5 שנים, כל אחד והחבילה שלו. טוב, בוא נדבר רגע מה יהיה פה. עכשיו, אם... פה יהיה כביש עם תאורה ועד עוספיה, והכביש הזה ישרת את האוכלוסייה, והוא ישרת את כולם, וזה מה שיהיה, וישרת את אנשי דלית אל-כרמל ואת כולם. זה מה שיהיה, ואנחנו, אני לא אשתוק ולא אשן אם הדבר הזה לא יהיה. לא יעזור לאף אחד. ראשי כיוף, אני מאוד מודה לך. תודה.